כיצד להסביר ציד ארנבות לאמן גרמני מת? האמן יוסף ששון צמח, יליד בגדד, שחי ופועל באמסטרדם, עומד להקים פרויקט רחב יריעה ומרובה מוקדים באמסטרדם, בירושלים ובבגדד. המשורר והסופר מתי שמואלוף משוחח עמו על שנותיו כאמן בישראל, לעומת היותו אמן יהודי בבלי באירופה, על יהדות, על גלות, על הדרה, על הסתרה ובנייה. אמן יוסף ששון צמח מעולם לא התראיין למגזין אמנות בישראל, יצירתו אף לא הוקרה כראוי על ידי שדה האמנות הישראלי. הוא הציג אמנם במספר מוסדות חשובים ועבד עם עוצרים ועוצרות מרכזיים, אך אין זה כעין וכאפס לעומת הפוריות של יצירתו, ובמיוחד מאז שעזב את ישראל לאירופה. מה היה קורה לו נשאר באירופה? האם הדיאספוריות עמדה לו לרועץ? או שהוא פשוט הקדים את זמנו בעיסוקו במרכיב היהודי של האמנות. זו אינה רק שאלה אובייקטיבית שנמדדת בספירת תצוגות, אלא תחושה סובייקטיבית של האמן לגבי מיקומו בשדה האמנות. אני למד מצמח שהוא נותר מחוץ למחנה, מחוץ לחומות ירושלים. גם באירופה ובמיוחד בהולנד לא הוקרה יצירתו באופן נרחב. מאמר זה נכתב מתוך העניין האישי שלי בזהותו וביצירתו של צמח, אך גם כמהלך תוך אירופי של קריאה אמנותית בין דורית המנסה לנסח את תפקיד התרבות היהודית באירופה. צמח נולד בבגדד שבעיראק שבשנת 1948. סבו, חכם ששון כדורי, היה רבה הראשי של קהילת יהודי בגדד, גם לאחר עזיבת הקהילה עד יום מותו בשנת 71. בשנת 1950 צמח נעקר מעיראק לישראל עם משפחתו וגדל בתל אביב יפו. אחרי הטראומה של השירות הצבאי, הן במלחמת 67 והן במלחמת 73, הוא בחר בגלות. ומאז 1981 קר בהולנד. אחיזתו של סבו של צמח בבגדד אחרי שנת 51 ביחד עם כ-20 אלף יהודים נוספים גורמת לנו לחשוב על המיקום של צמח באמסטרדם. סבו לא הגיר לישראל וצמח הגיר החוצה מישראל, כך יוצא ששניהם בחרו בחיים יהודים דיאספורים כמיעוט יהודי תחת רוב מוסלמי / נוצרי. צמח מתגורר בהולנד עם בת זוגתו לינדה באוס. באוס מנהלת את המכון שיסדו ביחדיו, מטרופול סטודיו מריטיס מקום אינטרנשיונל ארט פרויקט. גם סבי רחל קזז הייתה בין היהודי בגדד העקורים, ומתוך היכרותי עם הכאב והקריאה גם כתבתי על הפרשה המסתורית שגרמה ליהודי עיראק לעזוב בתוך שנה את כל לחושם, אבייתם ותרבותם בעיראק, שכללה בין השאר גם זריקת פצצות במרכזים יהודיים בבגדד וגם בבכנסת של סבו של צמח בעיר. בעבודות של צמח ישנו מרכיב תיאולוגי, גם התוכן וגם הצורה, כאשר היהדות משמשת לו הקשר תמידי ליצירה. בחלק מיצירתיו, לפחות אלו שעוסקות במבט אל ישראל כאובייקט, הוא עושה גם בזהות המזרח תיכונית. למשל, העבודה מהסדרה ארץ אהבתי, ארץ אותי לא אהבה, 77, מסמנת את ישראל כחלק לבן וזר שנחתך מהשטיח של המזרח התיכון. השטיח מסמל גם שטח וגם מקום שעליו שוטחים תפילות היהודים, המוסלמים ועוד. וכך כתבה חוקרת שלומית ליר לפני כשנה. יוסי צמח בעבודה ארץ אהבתי, ארץ אותי לא אהבה, ממחיש את התפיסה הבינארית ואת המבט האוריינטליסטי במיצב של סילואט מפת הארץ על שטיח פרסי. הניגוד האלים שנוצר בחיבור של שני אלמנטים מדגיש את אקט המחיקה במקום שבו היה אמור להיות רצף גיאוגרפי. המיצב מצביע על מקום של קונפליקט ודיסוננס בלתי פתור בין המרחב הים תיכוני שאותו מייצג השטיח ברקמתו הצבעונית, ובין הישראליות המוצגת כגזיר של מפת המדינה בלובן אחיד. בתחילת שנות ה-90 של המאה הקודמת, זיהתה אוצרת שרית שפירה בעבודותיו של צמח מוטיב מרכזי נוסף, מוטיב הקורבן, והיא כותבת עליו. גם אצלו הוא מעובד בזיקה למיתוס תנכי. שפירה מבחינה בתהליך ההיפוך שמבצע צמח. במקום שהתרבות הנוצרית תדון במקומו של היהודי בתוכה, הוא מביט על הנוצרית, החברה הנוצרית כאחרת. עשיית הציור והפיסול במערב, טוען צמח, נגועה בתאווה נוצרית כזאת,
טיפולו בקו הגבול שבין יהדות ונצרות משמש כתכסיס המאפשר לו התבוננות מרוחקת מעמדה של אחר גם על התרבות וגם על תרבותו היהודית-ישראלית. אם נסתכל היטב באמנות שנוצרת היום בישראל, נוכל לראות את השפעת יצירתו של צמח בדומה להשפעתם של גולים מזרחיים אחרים כמו מאיר גל, שגם אותו מזכירה שלומית עיר במאמרה. אך בשנות פעילותו בישראל צמח נחשב בה לאוף מוזר. בין הפעמים הספורות ונבחרות שהציג בישראל אפשר למנות את התערוכה מסלולי נדודים שעצרה שרית שפירה במוזיאון עיר ישראל 1991 ואת פסטיבל ישראל בשנת 1986 בניהולו של עודד קוטלר שבו הציג את העבודה כך חול והנה צילו נקודותיים ירושלים ערים סביב לה ליד ארמון הנציב על מה שהיה בעבר קו הגבול בין ישראל לירדן. בעבודה זו צמח הקים מעין פקעות כחולות שסימנו את קו התפר בין מזרח ומערב. ב-40 השנים האחרונות צמח עסוק בזיהוי האסטרטגיה של האימפריום המערבי מכדי לגלות את הדפים הריקים שבתוכו ובאמצעותם לחשוף את מה שנסתר וחובה. הנרטיב היהודי האוניברסלי. שיטת הפעולה שלו מאוד פשוטה, הוא חוקר את העבודות הקנוניות של האמנות המערבית באמצעות כתיבת פרשנות משלו ליצירות, לעתים העבודות האמנות שלו הופכות להיות הערות השוליים בטקסט שהוא כותב. ב-26 בנובמבר 1965 בדיסלדורף שבגרמניה, יוסף בויס סגור בתוך גלריה שהקהל צופה בו מבחוץ, ראשו של בויס מרוח בדבש ובזהב ובידו ארנבת מתה. לפרפורמס הוא קרא כיצד להסביר ציורים לארנבת מתה. בויס עבר לאורך קירות הגלריה שעליהם היו תלויים ציורי הבראון קרויץ שלו, צורות הצלב שצוירו בדם הארנבת, והסבירה מצפה שאינה מובנת לארנבת. ב-23 לינואר 1986 הלך יוסף בויס לעולמו, וב-24 לשני 1986, ביום הולדותו, צמח ערך מיצג בשם כיצד להסביר צייד ארנבות לאמן גרמני מת. צייד ארנבות היה כינוי להריגת יהודים בשואה. זו הייתה התשובה של בויס מצידה של המסורת היהודית התיאולוגית שהרחיקה עד לעשיו, שחזר מהצייד עם ארנבת שהוא מזון לא כשר, ולכן נפסיד לאחיו יעקב את ברכת אביו יצחק. אפשר למצוא את הדימוי של עשיו החוזר עם ארנבת מתה מעל כתפו בציורים רבים בכנסיות אירופאיות קנוניות. שמואלוב, האם פגשת את בויס? צמח, פגשתי את בויס פעמיים, פעם בברלין בנשיונל גלרי, הוא היה בן אדם נחמד, הזמין לביתו אך לא הלכתי, בפעם השנייה נפגשנו שוב בברלין, דיברנו חצי שעה, כן הוא היה מודע ליצירה שלי, אבל הוא היה הפנים הנקיות הטהורות של גרמניה לאחר מלחמת העולם השנייה, ואני אמן מתחיל. העבודה שלך מזכירה לי, שמואלוב, העבודה שלך מזכירה לי את הכתיבה של התלמוד הבבלי, בדרך שבה הפרשנויות הן יצירות בפני עצמם, ואת הכתיבה היהודית שהיא אינטרטקסואלית ואוספת עליה כתיבה מרובדת של חז"ל במאות שונות, ואף יצרת יצירה בנושא התלמוד הבבלי שנסרה להצגה. צמח, לא יכולתי להציג את היצירה עצמה, An Introduction to the Principle of Related Expression, מ-1979, שבה כיסיתי עמודים מתלמוד הבבלי בצבע שחור. מנהל מוזיאון תל אביב דאז, מוטי עומר זיכרונו לברכה, אמר לי בשיחתי האחרונה עמו, שעל גופתו המתה הוא יציג את העבודות האלו במוזיאון תל אביב. והראשון והאחרון שהציג אותה היה האוצר גדעון אפרת בזמן לאומנות בתל אביב בשנת 2002. לפי צמח התגובה של עומר מלפני כ-30 שנה הייתה התחייה של הסימבוליזם שלו, ותוצאה של הקושי להבין את ההקשר שבתוכו מונח, כיהודי בבלי. בעבודה שנדחתה הוא כיסה דפי תלמוד בבלי בכיסוי שחור עם פסים לבנים שמסמנים מהן נקודות יציאה וכניסה לתלמוד. אותה עבודה הוצגה יותר מ-20 שנה לאחר מכן בתערוכה שעצר גדעון אפרת. אולי אפרת הבין את ההקשר וראה בו את הערך האמנותי שכיום נראה די ברור עם התגברות ההכרה במרכיב היהודי של האמנות. אך לא רק עומר דחה את הצגת היצירות של צמח, לטענתו גם יגאל צלמונה ממוזיאון ישראל וגליה בר-אור ממשכן לאמנות בעין חרוד דחו את עבודותיו.
בשבת 1979, השנה שבה אביו מת, ישראל מתה בשבילו, כך הוא מספר לי, והוא נולד מחדש כיהודי בבלי. בתוך היצירה האירופית הקנונית, צמח גילה בעצם שהוא אורח קרוא, האחר. הגילוי הזה יצר שיווי משקל עדין וחשאי בין הזהות האישית החדשה שלו, יהודי בבלי, ובין העמדה שלו במערב אירופה, כלומר אותו יהודי אוניברסלי. שמואלוף, האם ההולנדים מקבלים את הביקורת האמנותית שלך על שיח השואה? צמח, מאז שהתחלתי את הפרויקט על חברות, נזק משני, On Friendship, Collateral Damage עם לינדה באוס בשנת 2015, עולם האמנות וגם זה ההולנדים מתחילים להבין את המחקר בכללותו. הפרויקט שאליו צמח מכוון יתגלם בשנה הבאה תחת כותרת כחולה שיש בה שני נושאים, הגלות השלישית, בגדד, ירושלים, אמסטרדם, על חברות סלאש נזק משני, The Third Galut, בגדד, ג'רוזלם, אמסטרדם, On Friendship, Collateral Damage. הוא יגלה בו לראשונה את שמו המלא, יוסף ססון צמח, היהודי הבבלי, חלק מהגלות השלישית. הפרויקט שהוא יוצר בשיתוף עם לינדה באוס יתקיים ב-36 אתרים, ל"ו, כמו ל"ו הצדיקים, באמסטרדם. בכל מקום ומקום, הוא יציג עבודות חדשות בהם הוא מנכס מחדש, reclaiming, את זהותו. בכל מקום ומקום הוא יציג עבודות מחדש בהן הוא מנכס מחדש, reclaiming, את זהותו הבבלית. מלבד התצוגה באמסטרדם, צמח מתכונן. מלבד התצוגה באמסטרדם, צמח מתכנן להמשיך את הפרויקט גם בירושלים ובגדד. הוא מתעד בין השאר להקים מודלים ארכיטקטוניים של בתי מגורים ובתי כנסת ובתי קבורה של יהודי עיראק, כמו גם את בית הכנסת של סבו על שם מאיר טווייג, וגם את קבר הנביא יחזקאל הנמצא כ100 קילומטרים דרומית לבגדד. כל המודלים הללו יוצגו באתרים ציבוריים באמסטרדם וגם בדירות פרטיות. בעזרת פעילים מקומיים מתכנן צמח לבנות ליד בית הכנסת שבו שימש סבו כרב ראשי בבגדד את העבודה כפל בית, The Doubling of the House, בית שבו הכניסה והחלון יוצרים את האותיות ח' י'. אותו בית ייבנה גם באמסטרדם. נכון להיום אין יהודים בבגדד ובעיראק, כלומר יהדות בבל נמחקה פעמיים, הן בעיראק והן בישראל. עצם הקמת הבית מול הבית כנסת של סבו של צמח מוכיחה שיהודי בגדד ועיראק חיים וקיימים. בשונה מעבודות כמו And Europe Will Be Stand של יעל ברטנה, אין כאן יצירה של חזרת יהודי עיראק לבגדד, אך יש פה זעקת שבר. מלכתחילה גלות אינה גלות, אקסייל, לא גולה, דיאספורה ולא מקום קיים. גלות היא פשוט פעילות ממושמעת, חזון אינטנסיבי, וזה מה שגלות עושה, להפוך כל מקום זמני למקום של מקלט לתוך חיפוש מידי אחר יד מלאה אדמה. בנקודה זו, ניתן לומר כי תיאור של המקום בגלות הוא רעיון של הכפלה מתמדת, תמונת ראי כפולה של עצמה בפני עצמה, אך מאחורי כל אלו יש מציאות אחרת, קריאה מוחלטת, להיות מוגדרים במונחים של פעולה מתמשכת של כתיבה. יוסף ססון צמח, 1986. שמואלוף, אתה עושה שימוש במשמעויות השונות של המילים מקום וגלות, ומוצא באיחוד שלהם את המושג עיר מקלט. זה מושג שמעדד גם למקלטים ציבוריים, שאני לא מוצא באירופה, אך המקלט הציבורי הוא גם חלק בלתי נפרד מהאפיסטימולוגיה הישראלית, וגם מהדהד למקום שבורחים אליו, להגירה, לחיפוש אחר עיר מקלט. גם בתקופת המקרא, ששת ערי המקלט נמצאו בעבר הירדן. צמח, הרי שירתנו כחיילים. בנוסף לכל הדברים האחרים, עסקי צבא הם עסקי הרג, אנחנו הורגים באופן ישיר ועקיף. עסקי צבא זה לא ריקודים, ובשנת 86 הפכתי את אמסטרדם לעיר מקלט, ובה התוודעתי במרחב הציבורי, אודות עברי כחייל. ההתכתבות ביני לבין צמח אינה רק זהותנית, אתנית, יהודית, אלא גם מקומית. שנינו יהודים החיים באירופה, מנהלים דיאלוג הן עם ישראל שכוננה אותנו כסובייקטים, והן עם היבשת האירופית. אין לנו אפשרות אחרת מלבד להתכתב עם מלך המחשבה הכפול אשר כונן את היהודים, גם אם אנחנו, היהודים העיראקים בפרט והיהודים הערבים בכלל, לא התקיימנו ברצף המחשבה והיצירה של מכונני הזהות המשולשת, הן היהודית הישראלית, הן היהודית האירופית והן האירופית. שמואלוף, הביקורת שלך הולכת רחוק, גם אל מרטין לותר והאנטישמיות שלו. בשנת 2017 אפשרו לך להציג יצירה מורכבת בקתדרלת ניו קרק באמסטרדם, שהכילה בין השאר גם את שמך מעל השם של לותר.
מעניין אותי שאתה כיהודי בבלי מהפך את דמות היהודי בלב ליבה של התרבות הנוצרית, למרות שאבותינו הגיעו מתרבות אחרת. אתה לוקח על עצמך משימת פירוק שיש בה אלמנט של התחפשות. צמח, בפרויקט הזה התחברנו למרטין לותר דרך ציון 500 שנים לפועלו, אך את כל המחקר לפרויקט הזה כתבתי כבר לפני 30 שנה. את החיבור ללותר אפשר להסביר כחקירה פרטית, חזרה לדברים שחקרתי לפני כ-30 שנה בישראל, בברלין. חזרה לדברים שחקרתי לפני כ-30 שנה בברלין. חשוב לזכור, הייתה הדרה של המזרחי בארץ. כמעט ולא הקשבנו למוזיקה ערבית ולא קראנו ספרות ערבית. השואה והאנטישמיות היו למקורותינו. הממסד ומערכת החינוך מחקו את תרבות יהדות דובל. אמנם אני לא הייתי חלק מהמאבק המזרחי, אולם לאחר שהייה ארוכה באירופה, וכדרכו של מחקר חזרתי לזהותי שעבדה לי בארץ ישראל. מתי שמואלוף, 2019, ברלין.